אתם איתנו ערוץ 20, משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם הסוקרים, לא עם המתווכים, אנחנו רוצים לדעת מה העם חושב. והפעם על ההחלטה של בגץ, שהחליטו שאפשר להכניס היום חמץ בפסח לבתי החולים. אם עד היום היה תבקר איזה חלוי, בא אליו לבקר אותו בבית החולים בפסח, היה אסור לך להכניס חמץ לבית החולים. היום מותר, זה חוקי, אתה יכול להביא לו סנדוויץ', לחם, פיטה, מה שבא לך, שואה ופיטה, לחמניה בפסח, וזה חוקי, בגץ אישר להכניס חמץ לבתי החולים. מה העם חושב כאן בתל אביב? האם זה שמחים מההחלטה, מקבלים אותה, מתנגדים לה, עצובים לה? מה קורה בתל אביב? בוא נשאל, משאל עם היום, זה הנושא, בוא נתחיל. ואנחנו מתחילים עם נמרוד רשף, רבותיי. זה לא רדיפו שאני מכיר, אבל זה נמרוד רשף, נכון? נכון, נכון מאוד. בוא, יש לך שם מקדים, אני מכיר את החבר שלי. ראית מה זה? יש לכם אותו שם וזה מקסים, תגיד לי, שמע, זאת ההחלטה של בגץ להכניס, אפשר, מי שאולי, לא בכוונה, מי שבא לבקר חולה, והוא אוכל לחם וסנדוויץ', גם אם זה פסח, הוא בא מביא לו סנדוויץ', אם יושב לידו איזה דתי שאסור לו לראות חמץ, איזה מישהו בכל זאת שומר מתורה ומצוות, הוא צריך להתמודד עם הדבר הזה, כי בגץ אישר את זה. נכון. טוב. מה דעתי הזה? בדיוק. שמח, עצוב. עצוב? למה? יש אנשים שזה לא בשבילם, וזה לא מתאים להם, וזה לא, זה נוגד את האמונה שלהם, וזה לא, לא, לא מגניב, זה בכלל לא, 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 לא העניין. בגץ טעה כאן. הוא טעה כאן, כן. אבל זה לא פעם שהוא טועה, אתה יודע, זה, הוא כבר רגיל לטעות, אז אתה יודע, אין מה לעשות, זה חלק מהעניין שלו. אמרת זה יפה, נמרוד, אין לי מה לבקח איתך, סלע דרכך. תודה רבה. קדימה, עוד אנשים. לא, סליחה, מה שלומך? מה העניינים? שמעת על בגץ, נכון? כן. איך קוראים לך? מוטי. מוטי, בגץ אומרים עכשיו שאם יש לך חמץ, שאתה רוצה לבקר בבית חולים חבר, ואתה בא עם סנדוויץ' שאתה מכניס חמץ לבית חולים, אתה יכול להכניס חמץ, אין בעיה. פעם זה היה אסור, היום מי שיש לו חמץ ורוצה להכניס חמץ לבתי החולים, מותר לו להכניס חמץ גם בפסח, ואם יושב איזה בעל תשובה ורואה חמץ, למרות שזה אולי לא לפי האמונה שלו, ואסור לפי המצווה שלו, הוא יכול לראות את החמץ, כי בגץ אישר את זה בחוק. אני חושב שאסור להכניס שום חמץ לשום מקום ציבורי. אם בגץ החליט שכן, אז מותר. בגץ מחליט הרבה דברים שכן, סתם. הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד דברים, בגץ. אתה נגד ההחלטה של בגץ? כן, לא רק בזה, בהרבה דברים. בכל מיני דברים שמנדלבליט עשה. אתה מרדכי היית פעם, לא? כן. יש לה חברה, קוראים לה אסתר. ידידה, ידידה. איזה מתוקה אסתר הזאת. ידידה, ידידה, כן. בדלת. כן, אוקיי. אז אני אומר שאסור להכניס חמץ בשום מקום ציבורי שיש אנשים שרואים שמישהו אוכל חמץ. בבית תעשה מה שאתה רוצה. תשים במקרר, תאכל. עכשיו שזה מותר, אנשים יחזו חמץ לבית חולים. זה לא, הבגץ הזה עושה בלגן במדינה. כן, אה? הבגץ הזה עושה בלגן במדינה. אתה יודע, הוא יכול לגרום אפילו, אם יקרה משהו כמו בארצות הברית, למלחמת אחים. חס ושלום. חס ושלום. שלא יקרה ולא יתקרב, אבל זה יכול להתקרב. תשמע, הם עושים פה הכל הפוך. נגד העם, נגד הדמוקרטיה, הם רוצים לשלוט במה שאין להם. אף אחד לא בחר בהם. מי בחר בהם? הם מפלגה? הם רשות מבצעת, לא רשות מחוקקת. בגץ זה רשות מבצעת. היא צריכה לבצע מה שבכנסת מחליטים, ולא היא תחליט על הכנסת. בקיצור, אתה נגד ההחלטה. בטח שנגד ההחלטה. מאוד אחר, אמרת, אני משמח. מה אתה עושה פה? אתה עובר ברחוב ככה סתם? לא, אני הייתי בבית מרקחת בשביל לקנות תרופות, ולא היה, אז אמרו לי בתל אביב אולי יש. התחסנת כבר? התחסנת? התחסנתי, כן. פעם ראשונה או שנייה? ראשונה. מתי שנייה? ב-24. חכה לזה, תבוא ביחד, נעשה ביחד, איך אתה עושה, אה? כן, עשיתי חיסון. אתה כבר מסודר, אתה לא יכול, אה? אין שום פחד, תלכו להתחסן, זה טוב, לא קורה כלום, זה כמו שפעת. זריקה של שפעת, בדיוק. סגרנו. ליאור, היום בגץ החליט שמותר להכניס חמץ לבתי החולים בפסח. אתה נגד, אתה בעד, אתה שמח, אתה עצוב. אני חושב שזה בסדר. זאת אומרת, אם אישה לידו, באת לבקר חולה, חבר שלך בית חולים, לידו שוכב אדם שומר תורה ומצוות שאסור לי לראות חמץ בפסח. ויחסת את הסנדוויץ' שלך לחבר שלו, והוא ראה את זה, ביאסת אותו, האם זה בסדר? שיכבד את זה שהוא לא חייב לאכול את מה שאני אוכל. ולא יסתכל גם, שיסתום את העיניים. שיכבד אותי, אני מכבד אותו, אני לא אדחוף לו את זה לפה. זה אומר שבגץ החליט נכון. כן. אין בעיה להכניס חמץ בבית החולים, עכשיו אתה שמח מההחלטה הזאת. כן. מודה לך מעומק הלב. מודה לך. תודה רבה לך.
הלו, שלום, מה שלומך? היי, דרך, חבר, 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 אל תהיה כזה, איך יומך? אלדר. אלדר, תקשיב, בגץ החליט היום שדבר נורא ברור. אלדר, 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 הוא אמר ככה, שמי שרוצה להכניס חמץ לבתי החולים בפסח, יכול להכניס חמץ, אין בעיה, פעם היה עם זה בעיה. אין כבר, אתה יכול להכניס חמץ לפסח לבתי החולים, מה אתה אומר? אם בגץ החליט, אנחנו נסמוך על החלטת בגץ. אין בעיה עם זה, נכון? נכון. אם אדם איזה, יושב לידו איזה, אתה בא לבקר חבר שלך חולה בבית החולים, חבר בכיתה, אומר לך, תביא לי איזה סנדוויץ', אתה מביא לו סנדוויץ', ולידו שוכב איזה איש תור, שומר תורה ומצוות, שהוא באמת לא רוצה לראות חמץ בפסח, והוא יראה את הסנדוויץ' שלך, מה אתה אומר על זה? אנחנו נקווה שגם בתי החולים יעשו מתחמים מיוחדים, איפה שאפשר לאכול חמץ, איפה שאי אפשר לאכול חמץ. נראה לי שידעו לחלק את זה כמו שצריך. נכון, זה רעיון טוב, שכאילו, שמי שרוצה לאכול חמץ, יאכל את זה בצד. נכון. ואז ככה אפשר לשמור על... אבל אתה שמח עם ההחלטה של בגץ? אני סומך על החלטת בגץ. תמיד? תמיד. איזה משפטים. דורין, בת כמה דורין? 28. את צעירה, את חיים לפנייך. חיים כבר. דורין, הבגץ החליט היום שאפשר להכניס חמץ בפסח לבתי החולים. מסכימה או מתנגדת להחלטה? חמץ? לא. לא. אבל הבגץ החליט. מה אם בגץ החליט? לא. למה? את לא חושבת שזה טוב שיהיה עכשיו כל אחד... מי שרוצה לאכול חמץ, שיוכל חמץ. מי שרוצה לאכול מצה, שיוכל מצה. מה הבעיה להכניס חמץ לבתי החולים? בית חולים זה לא מקום פרטי. בית חולים זה מקום ציבורי. אז למה לא, אי אפשר להכניס בציבורי בחמץ? כן, כמו שיש החלטה שמכניסים בכל המקומות הציבוריים, מכניסים, לא בוחרים חמץ. אז גם שם לא צריך למכור חמץ. אבל אלה שרוצים לאכול חמץ בחילונים שאומרים, עכשיו אני בית חולים, אני רוצה לאכול סנדוויץ'. מה, אני צריך לסבול בגלל איזה דתי ששוכב לידי? אתה לא סובל, מצמצמים לך את המבחר לתקופה מסוימת. אבל אני לא מאמין בזה, אני רוצה לאכול עכשיו סנדוויץ'. אתה בטוח מאמין בזה. תודה רבה. דורין, אז את נגד? נגד. אין כמו דורין. אני מיכאל. מיכאל, אתה מקסים, מיכאל. וואלה, גם אתה מקסים. אתה מקסים, מיכאל. תקשיב, עכשיו בגץ החליט היום שמותר להכניס חמץ בפסח לבתי החולים. מסכים עם ההחלטה או מתנגד לה? מותר לה, וואלה... מה אתה חושב? זה לא משהו רציני. וואלה, מסכים איתה. כן, למה? כי כל אחד שיעשה מה שטוב לו. אבל מה, אתה עכשיו אדם שכאילו נמצא שם ואסור לו לראות חמץ ויראה פתאום שאוכלים סנדוויץ' מול הפרצוף שלו והוא שומר תורה ומצוות? אבל אותו דבר באדם מהצד השני, כאילו צריך להתחשב, אתה מבין? אז עכשיו הולכים... האמת שההחלטה הזאת היא פחות מעניינת אותי, כן? אני גם לא עכשיו איזה בן אדם ששומר בזה. אין לי בעיה עם חמץ בפעם. אז בגז עשה דבר נכון כרגע. לפי דעתי, כן. אין בעיה להכניס חמץ בית חולים. עד כמה? אני הייתי אומר לך, אבל אסור לי, אמרו לי, אל תביע את דעתך. מה, בינינו? תראה, אני אראה לך בעיה בראש, אז תבין. הבנתי אותך. אתה אומר נגד. תגיד, בעד, אתה מסמך עם בגז. אני ניטרלי. ניטרלי. לא כזה אכפת לי. אוקיי, תודה רבה לך, יקירי. תודה רבה לך, צדיק. אני קוראים לי עודד. גם לי קוראים עודד. אני מכיר אותך, אני הייתי שדרן בערוץ הספורט. יו, אתה היה. היינו ביחד עוד ב... מיילנד, מיילנד. נכון. עם דודו טופז ועם... עשינו עסק. עודד, ספר לנו במה הם זכו. אתה חבר, אתה חבר. תשמע, בגץ החליט היום שמותר להכניס חמץ בפסח לבתי החולים. החלטה עכשיו של בגץ. חמץ? להכניס חמץ, אתה מבקר עכשיו את החבר שלך, מביא לו סנדוויץ' בפסח. לידו שוכב איש שומר תורה ומצוות, שרואה את החמץ מול העיניים שלו. זה מתאים לדעתך? אתה שמח עם ההחלטה הזאת? או, בגדול צריך להתחשב ברגשות כולם. זה לא בשליפה, התשובה היא לא בשליפה. בוא נשאר פה לך לדבר שאתה תוציא כוס קפה, נחשוב, נעביר את הזמן. יאללה, תוציא את הקפה. קיצור, תשובה מורכבת. לכאן ולכאן. בעיקרון צריך להתחשב ברגשות כולם, צריך למצוא את הפתרון. בג"ץ אמר, עכשיו אתם, אין, החלטה היא, מכניסים חמץ, מי שרוצה, בית החולים פתוח, תביאו חמץ, אין בעיה. בגדול, בג"ץ, אם אמר, אני מעריך שיושבים שם אנשים שחושבים, וכל הסוגיות עלו להם בראש. אני מכבד את החלטת בג"ץ. בג"ץ החליט את המסע אחר. בגדול, כן. יש לך קול מקסים, איך אתה? איך אני יכול לקבל כזה קול? גבירותיי ורבותיי, קבלו את עודד. אני אוהב אותך, עודד. להתראות, צדיק. איך קוראים לך? איתן. איתן, תקשיב, מה שלומך? הכל בסדר. בג"ץ החליט היום החלטה מאוד מיוחדת, שמותר להכניס חמץ לבתי החולים בפסח. אתה מתנגד או מסכים? לא הבנתי, אני לומד עברית. אני אגיד לך בדיוק מה קרה. יש הלכה שבפסח אוכלים מצה ולא אוכלים חמץ. לא אוכלים לחם בפסח. נכון. עכשיו, אני מבקר חבר שלי בבית חולים. אני רוצה להביא לו סנדוויץ'. הוא לא שומר תורה מצוות, אבל לידו שוכב אדם דתי.
עכשיו אתה מביא לו את החמץ, בפסח אין שום בעיה, בית חולים משהו. פעם היה אסור, כי זה לא נעים לרגשות של אנשים אחרים. עכשיו מותר, זה בגץ יחליט, מה יחליט בגץ? אתה מסכים או מתנגד? מה אני... אתה לא רוצה להגיד? לא, לא רוצה. No comments. No comments. No תגובה. No תגובה. איך קוראים לך? איתן. איתן, מה אתה עושה בחיים? לומד. מה לומד? משחק. אתה שחקן מצוין. תודה רבה. השאיר אותנו הרבה. שלום לך, אדוני, מה שלומך? איך קוראים לך? בסדר, מה? אבי. אבי, אתה מוכר לי. מוכר, מוכר. יש מוכר. אבי, אתה... לא, אבי. לא, אני יודע שהוא נשוי עם עדן משהו... MTV, בדיוק. תקשיב, אני רוצה לך משהו אמיתי. בג"ץ החליט החלטה שמוכר להכניס... אפשר להכניס חמץ לבית החולים. אוקיי. כאילו מי שרוצה עכשיו לבוא לבית החולים ולבקר? לא טוב, למה? לא. שכל אחד יעשה מה שרוצה. אבל לא טוב. למה? כי סטטוס קוו זה טוב. לא זאת אומרת, כאילו, הם סובלים. חמץ, כולה שבועיים פסח. שבוע. שבוע, מה קרה? מה קרה? הוא לא שומר מצוות, הוא רוצה לאכול סנדוויץ', מה? הוא חולה, הוא שוכב על מיטה, בית חולים. לא משנה, לא משנה. לא מסכים עם זה. לא מסכים? לא מסכים. בגצת? לדעתי כן. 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 לא להכניס חמץ. אתה שומר על... אנחנו יודעים ויש לנו דבר אחד לשמור עליו, זה המסורת היהודית וזה מאוד יפה. ואני לא דתי. אתה לא שומר על הצד השני עכשיו. אני לא שומר... החילוני רוצה לאכול? אני מאוד חילוני, ואני חושב שלא צריך לאכול חמץ בבית חולים. זה מדינת ישראל, מדינת העם היהודי. אוקיי, הרגת אותי עכשיו, אין לי מה להגיד לך, אין לי מה לשאול אותך. מה, אמרת את זה, מחצת אותי, מחצת. נכון, זה אמיתי, לא משקר. אתה אדם ישר. והתחלתי לראות ערוץ 20 בזמן אחרון. אני רואה פה התקדמות, יש פה עלייה רוחנית. ערוץ 13 וערוץ 20. כל הכבוד. אני בחיים לא יהיה דתי, אבל... כל בסדר. גם אני אמרתי את זה. יש לי בן דתי, זה מספיק. כל הכבוד, יקירי, תודה רבה. ביי, תודה רבה. שלום. מה, פרסמות? יש פרסמות, אפשר בלי פרסמות. אנחנו נמשיך אחרי הפרסמות לשאול שאלות. כן בגץ, לא בגץ, צדקו, לא צדקו, טעו, הצליחו. אבל בסוף יהיה לכם תשובה סופית מה הרוב אומר, הרוב. מה וכמה הרוב היה, לכאן או לכאן. אחרי הפרסמות, עוד שאלות עם תשובה סופית. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, עדיין עם שאלות של בגץ, כן חמץ, לא חמץ, כן פסח, מה עם בגץ, מה קוראים בגץ? בוא נשאל את השם, מה שלך יקירי? מצוין, איך אתה? שמך בישראל? דורון. ובחול? ג'רון. ג'רון! ענה יפה. ג'רון, תגיד לי ג'רון, שמעת בגץ החליט המחלטה שמותר להכניס חמץ לבתי החולים בפסח. מה, חמץ לבתי החולים בפסח? בפסח, אם אתה שיש לך חבר שאתה רוצה לאכול סנדוויץ' הוא מאושפז, אתה רוצה לו ככה לתת לו איזה חיזוק, מביא לו איזה סנדוויץ' טוב, מלחם, קנית ביפו. אני חושב שצריך לכבד את כולם, ואם זה לא מתאים לכולם בחג, אז לא צריך לעשות את זה דווקא. אפשר כאילו... להתאפק שבוע. כן, אפשר. אז אתה אומר שבגץ טעה. כמו בצבא. כן, אני חושב שיכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אני לא... אתה צריך להגיד מה דעתך, לא שאת בגץ, זה דעתך פשוט הדור. דעתי, שצריך לכבד את האחרים. אז לפי דעתך, הוא פגע, אז הוא טעה? כן. אתה אומר שאתה לא צריך, אל תביא חמץ בפסח, תפק שבוע ימים, אל תקנה, בית החולים זה מקום ציבורי. נכון, כמו בצבא. כן. שבצבא אסור, אז... כי זה מכבדים את כולם, לא? לא כולם שומרים את הכסף. כאילו, חינוני, תכבד גם אותי, אני רוצה, אני אוכל בפסח חמץ. למה אתה לא תכבד אותי? תכבד אותי גם. מה לעשות, אנחנו מדינה יהודית בסופו של דבר. צריך לכבד את הדת שלנו. בואי נשאל, אמרתי אשתך. שמך? שלום. מה שמך? אלית. מה, את חברה שלו? היה מת. היית מת, חביבה. היית מת. מת. סתם. דורון חבר. אלית. אלית, כמו ש... עם א', מה שנקרא, the best. האליטה. האליטה. תגידי רק שנייה אחת, אלית, מה את אומרת על ההחלטה של בג"ץ? צודקים, צודקים או לא צודקים? אני עם ג'רון. ג'רון? ג'רון. זאת אומרת, צריך... הוא טעה פה, לפדעתך, כי היה צריך לכבד את כולם. מסתבר. פסח לא יכול לשים חמץ בבית חולים, מקום ציבורי. נכון. מי שרוצה לאכול חמץ, שיוכל בבית, אבל אם אתה מאושפז עכשיו שבוע ימים בפסח, ואתה רוצה לאכול סנדוויץ', מה אני אשם שאני בבית חולים עכשיו? אני רוצה בבית. תאכל מצה. אבל אני לא אוהב מצה, אני לא שומר מצוות. בעיה שלך? זאת אומרת, אתה יהודי, אתה תסבול שבוע ימים בגלל שאתה במקום ציבורי. זה לא לסבול, זה לכבד לפי דעתי. אני לא מכבד, לא מאמין בזה, לא מאמין בזה. בגצת. כן. הוא אמר שעכשיו הכל יכול לעשות מה שהוא רוצה. אלית, את אומרת דברים חזקים ומהדהדים. בואו נראה מה קורה פה. חברים, מה שלכם? שאלה קטנה, קטנה, איפה שאתם הולכים הביתה. שמך, לא, אל תשים. איך קוראים לך? גלעד. גלעד, אתה נראה טוב, מה שלך? הכל טוב, מה איתך? מה אתה עושה בחיים? אני מאמן הוליסטי. אתה
מאמן טוב. יש לך גם... אני יודע שאני מאמן טוב. אני מרגיש באנרגיות. תגיד לי רגע, מה אתה אומר על בגץ? החליטה החליטה היום מאוד ברורה. בפסח, אם אתה הולך לבית חולים, אתה יכול להכניס חמץ. עד היום היה אסור. היום אתה בא לבקר חבר, תביא לו סנדוויץ', בפסח, בית חולים, מה שאתה רוצה. אוקיי, מה? אתה נגד ההחלטה של בגץ שהחליט את זה, או שאתה לא מסכים? אני לא בענייני פוליטיקה, אני... לא פוליטיקה, תקשיב, זה לא פוליטיקה. עד היום, אם היית בעד, אם אתה הולך לבית חולים בפסח, אתה רוצה להביא סנדוויץ' לחבר שלך? לא, אסור להכניס חמץ לבית חולים. אני בעד להכניס. בגץ החליט שמותר, הוא אומר כמוך. סבבה. אתה בעד להכניס? כן. ומה אם לכבד את הרגשות של אותו דתי שיושב לידו? אז זה כבר, זה לכבד בן אדם, צריך לכבד בן אדם באשר הוא, באשר אמונותו יחיה. אבל אם זה לא מפריע לאף אחד, אז כן, אבל... אם זה מפריע לו, כי אסור לראות חמץ. אז לכבד. אז בגץ טעה. אז טעה. אתה מאוד עקבי. לא, אתה משחיל לי את התשובות, אתה יודע. מה אתה חושב? אתה תגיד, אתה תחליט. לא יודע, אני לא אוהב להיכנס לעניינים האלה. אני לא נכנס לעניינים שהם לא קשורים אליי, או אתה יודע. זה לא הוליסטי, זה לא מעניין אותך. בדיוק. מה אתה אומר, יקירי? מה אתה אומר? אתה, בגץ החליט לא להכניס, בגץ, אתה יודע, בהפוך, בגץ החליט להכניס מי שרוצה לאכול חמץ בבית החולים, בפסח יכול. מה שמך? שי. שי, מה אתה אומר? הוא טעה או צדק? עוד פעם, שוב פעם? תקשיב, עד היום, במקום הציבורי, היום אני רוצה לאכול חמץ בפסח, אני לא יכול. אם יש לך הולך לבית חולים, אני בא לאכול סנדוויץ'. בית חולים? זה ציבורי, זה קח את איכילוב, זה לא הבית שלי. אני רוצה לאכול סנדוויץ' באיכילוב, אני לא יכול, אני לא יכול. אתה לא יכול, הבית חולים אומר, לא מכניס חמץ, כי זה מקום ציבורי. היום בג"ץ אומר, חבר'ה, מותר. גם מקום ציבורי, אדם שאוהב לאכול פיטה בפסח, יכול לאכול, מפריע, לא מפריע, מותר. מה אתה אומר? אז בג"ץ צריך להגיד שכן. שמותר, אתה יכול להגיד שאתה מסכים להחלטה, או שאתה מתנגד להחלטה. כל עוד זה שוב פעם לא מפריע. אז... הוא שזה יפריע, אם יישב ש... אני אומר לכל דבר יש פתרון. מה? אם לצורך העניין, הבן אדם שיושב בחדר עם בן אדם נוסף, חולק איתו את החדר. והאיש הזה שומר תורה ומצוות, אסור לראות חמץ, הוא רואה אותך אוכל סנדוויץ'. אז אני אומר, לכל דבר יש פתרון. נו. אז הוא יוצא לחצר. אבל לא, על פי חוק מותר לו לאכול בחדר שלו. מותר לו לאכול בכל מקום בבית חולים. זה חוקי עכשיו. אז אם אותו בן אדם רוצה לכבד את החבר שלו... אני אדם חוקי, אני איש חוק. מותר לי לאכול, תודה רבה. בג"ץ התיר לי לאכול סנדוויץ' מול הפרצוף שלך. עכשיו בתקופה הזאת יש הרבה חוקים. אבל זה חוק שעכשיו עבר בבג"ץ. אוקיי. מסכים או לא מסכים? לחוק. לא מסכים. סוף סוף דיברת, שי. הוצאת את זה מגרונך. לקח לי 4 שעות להסביר לך את זה. תודה רבה, שי. כל הכבוד לך. אתה איש טוב, מה זה, תה? כן, רוצה. כמו וויסקי אתה שותה תה? איך קוראים לך? חנניה. חנניה, תקשיב, בג"ץ החליט לו מחלטה מאוד מעניינת. מותר להכניס חמץ לבתי החולים בפסח, מה שהיה אסור עד עכשיו. מה אתה אומר, הוא צדק אותה? אסור להכניס חמץ לאן? מותר כבר, מהרגע הזה כבר מותר להכניס חמץ לבתי החולים בפסח. אם אתה בא עכשיו לבית חולים, מבקר חבר שלך, והוא רוצה לאכול סנדוויץ', אתה יכול להביא לו סנדוויץ' לבתי החולים, במקום הציבורי אתה יכול לאכול חמץ, גם אם זה מפריע לאנשים מסוימים. אבל אני לא מבין בזה, אחי. חמץ, כאילו, אני מבין בחמץ, אבל לא הבנתי מה... עד היום, אם היית רוצה לאכול חמץ בבית חולים, היה אסור לך. אתה צריך לכבד את כל הרגשות של כולם. אוקיי. היום בג"ץ אמר, אדם כמוך, דוגמה, שרוצה לאכול חמץ גם בבית החולים, שזה מקום ציבורי, יכול לאכול מול כולם. יכול לאכול חמץ מול כולם? יכול לאכול חמץ. נו. אתה, עד היום, אם אתה רוצה לאכול חמץ בצבא... או בבית חולים, אסור לך לאכול, כי אתה צריך, כי המקום ציבורי, מקום ציבורי שומר כשרות, אתה לא יכול לאכול עכשיו סנדוויץ' בבית חולים. אתה לא יכול. היום קיבלנו החלטה שמותר, בג"ץ אומר תאכל, אם אתה בא לך לאכול חמץ בבית חולים, אתה יכול. לא, לא בעד. למה לא? תסביר, תנמק ותפרט. כי אני בן אדם מאמין. ולכן אתה חושב שהוא טעה בג"ץ? אני לא, לא, שכל אחד יעשה מה שטוב לו, כן? מה אתה, אתה מה אתה חושב? אתה, לא אני. אני בעד כשרות, מה? אתה בעד כשרות שישמרו את זה. אני מעדיף שיהיו כמה שיותר מקומות כשרים, כן. אז בג"ץ טעה לדעתך. שיעשו מה שבא להם, לא אכפת לי, אבל אני לא בעד, אתה מבין? כל אחד שיעשה מה שטוב לו, אני מעדיף לאכול כשר, נגיד, לא לאכול חמץ בפסח, אתה מבין? אבל מי שרוצה לאכול חמץ? שיאכל, מה אני... אבל בית חולים ליד כולם, אני עכשיו אשכב למישהו שהוא לא אוהב לאכול חמץ. לא, אבל אז כביכול פוסל את המקום, לא? נכון, נכון. היה. אתה רואה? אז בג"ץ אמר שמותר. כאלה שירצו כשר ולא יוכלו לאכול שם, כי זה... זה בלגן קצת.
כן, יהיה בלגן. מה שמך? אחמד, אחמד. אחמד, תגיד אחמד. אחמד, היום אפשר להכניס צריך להכניס חמץ. תקשיב, אחמד, עד היום, אם היית רוצה לאכול חמץ, שזה לחם, בפסח, בבית חולים, היה אסור לך. היום אתה יכול. למה? כי בג"ץ אמר, מי שרוצה לאכול חמץ, גם בבית חולים, שזה מקום ציבורי, מותר לו. אתה שמח? בטח לא. למה לא? למה לא? אתה אוהב מצות? לא. אז למה אתה לא שמח מההחלטה הזאת? זה טוב לך? מי אמר זה טוב? עכשיו כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. כן, זה לי לא טוב לי, לא מתאים. תסביר למה. בג"ץ טעה, אתה אומר. לא יודע, לי לא מתאים, לא אוכל. תסביר למה. כי לא יודע, לא אהבתי. שמה, שבג"ץ יתיר עכשיו, יתיר לאכול חמץ בפסח? גם לבית חולים? מה, מה, סליחה, אדוני, כמה? מה? תגיד את זה! בבקשה, הנה, בבקשה. מה אתה אומר? לא, לא יודע, באמת. נכון. תודה רבה לך. שלום לך, יקירי, מה שלומך? איך, מה שמך? בסדר? איך, מה שמך? דניאל. דניאל, היום בג"ץ החליט שמותר להכניס חמץ לבתי החולים. אתה שמח עם ההחלטה הזאת או מתנגד לה? לא כזה אכפת לי. לא, בכל זאת, אתה יודע, זו החלטה רצינית, עכשיו אפשר לאכול סנדוויצ'ים בפסח בבית חולים. אז בסדר. אם בג"ץ החליט, אתה אומר הכל בסדר, אתה סומך על בג"ץ. כן. או, זו תשובה טובה. בג"ץ החליט, אז אתה סומך על בג"ץ. כן? כן. אוקיי, אמרת את שלך, תמשיך דרכך, למה אתה עוצר, למה אתה לא? תמשיך. אתה מקסים, אתה איש יפה, אתה מתוק. מה שלומך? אריק. אריק, תקשיב, בג"ץ החליט היום שאפשר לאכול חמץ בפסח בבית חולים, מה שהיה אסור עד עכשיו. אתה שמח מההחלטה, אתה נגד ההחלטה? אני אקסטטי. מה זה אקסטטי? מאוד מאוד שמח. למה? כי מי יחליט לי מה אני מכניס לבית חולים, מה הקטע? לא, בג"ץ אומר שאפשר לעשות מה שאתה רוצה עכשיו. תזמן. שמח בהחלטה. בג"ץ בעדך. אומר לך, תעשה... כולנו, שכל אחד יעשה מה שמתאים לו, מה השאלה בכלל? כן, נכון? מה אתם בכלל דופקים חשבון? מה זה תפר? יהודי, לא יהודי, מה זה חשוב? אוקיי! מה אתה שמך? שקדי. שקדי, תקשיב, בג"ץ החליט שמותר להכניס חמץ לבתי חולים גם בפסח. מקום ציבורי, לא ציבורי, לא אכפת לנו. ציבורי, בא לך, אתה מושפז שם? רע מאוד. רע מאוד. אתה נגד ההחלטה הזאת? בטח. למה? כי אני רק בעד מה שצוות 50 עושה. אתה מבין? צוות 50 החליט על זה טוב. בג"ץ. עזוב אותי. עכשיו ברצינות, דבר עכשיו. עכשיו ברצינות. למה זה לא טוב? לא מכיר את ההחלטה. אני יכול תקשיב, עד עכשיו היה אסור לאכול חמץ בפסח בית חולים. אין לי בעיה עם זה. למה אין לך בעיה עם זה? כי אין לי בעיה עם זה. שיחליטו ככה. כל עוד תגיד לי מתי זה משודר, אין לי בעיה. משודר בערוץ 26 וחצי. היום? בימים הקרובים. מדהים. אז להקליט כל פעם 6 וחצי. בדיוק. אז אתה מצא בעד ההחלטה של בג"ץ? כן. אתה אומר שכל אחד יעשה מה בא לו. כן. יהודי, נוצרי, כל אחד חופשי. כן. יפה, זה ברור. מה, לא? אתה יכול לפרט לי למה אתה בעד? כי אין לי בעיה, אני חושב שבן אדם זה בן אדם, ואין לי בעיה שיכניסו חמץ לבית חולים. זה פוגע ברגשותם של אנשים אחרים? הכל בסוף, כל חוק יכול לפגוע ברגשות של מישהו אחר. אין מה לעשות. זה החיים. לגמרי. תודה לך, יקירי, כל הכבוד. תודה, רגע, אני רק רוצה להגיד משהו אחד לסוף, אני מקווה שלא זה. ברוך שלא עשה לי 80. יש. בג"ץ החליט היום שמותר להכניס חמץ לבתי החולים גם בפסח. אתה בעד ההחלטה או נגד ההחלטה? נגד. תסביר, תנמק ותפרט. אנחנו מדינה יהודית, ופחות פסח אפשר... להתאפק. להתאפק, כן. אתה נגד ההחלטה הזאת? נגד. אמרת את זה יפה מאוד. מה, אתה מרים משקולות? הלוואי. כל הכבוד. נשוי משפחה, ילדים? לא, רווק, רווק. חביבי, קדימה, קדימה, קדימה. לא לחפש, לא לחכה, לא לבזבז זמן מיותר. קדימה, קדימה. אלה, יש לך פה שתי נשים יפות. קדימה, רבותיי, שימו לב, אנחנו נשקלל את כל התוצאות. נשקלל את כל התוצאות, נחבר, נחבר, נחסר, ונתן לכם עכשיו אוטוטו את התשובה, כמה היו בעד ההחלטה, וכמה היו נגד ההחלטה של בג"ץ. מי בעד, מי נגד, וכמה לכל צד. ממש אוטוטו תשובות סופיות, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20 משאל עם, אנחנו כאן בסקר אמיתי עם העם, לא דרך הסוקרים, אלא פשוט שומעים בקולם את מה שהם חושבים. והיום השאלה הייתה פשוטה מאוד, בג"ץ החליט שמותר להכניס חמץ לבתי החולים בפסח. אדם זה היה אסור, היום מקום ציבורי, בית חולים, אפשר לאכול חמץ בפסח בבתי החולים, בכל בתי החולים. זה לא נגד החוק. האם פה בתל אביב אהבו את ההחלטה הזאת או לא? האם בג"ץ צדק בהחלטה שלו? מסכימים איתו או מתנגדים לה? והנה התוצאות הפשוטות והברורות. קרב קשה.
מלחמה קשה. זה לא היה חד משמעי ב-100 ו-0 אחוז, לא. אז שימו לב לתוצאות המדויקות שלנו היום. 55 אחוזים. 55 אחוזים. זה הרוב במקרה הזה. 55 אחוזים חושבים שבגץ טעה. שלא היה צריך לקבוע ולהחליט את ההחלטה הזאת, שמנוגדת לערכים וליהדות, ערכי היהדות שלנו כאן בארץ. 55% חושבים שבגץ טעה, 45% מסכימים עם בגץ שאפשר לעשות לכל אדם מה שבא לו ומה שהוא רוצה, וכל מה שרוצה לאכול חמץ שיאכל בבית חולים, מי שלא רוצה שלא יאכל, וכל אחד ינהג לפי ראות עיניו. 55% שזה הרוב, חשבו שזה לא על פי ערכי היהדות שלנו, והם מתנגדים על ההחלטה הזו ועצובים עם ההחלטה של בגץ, שזה הרוב כרגע כאן בתל אביב. לכן נצטרך לראות מה יהיה הלאה. כרגע אפשר לאכול חמץ גם בפסח בית חולים. כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, כמו שאומרים. נדבר במחר, משאל עם חדש, שאלות חדשות, קהל חדש, מקום חדש, להתראות.